שעוני נוכחות הוא הרומן, הספר השביעי של יואב אבני. שעוני נוכחות הופיע עכשיו ממש בהוצאת כתר. הנה הפרק הפותח של הספר. בין הסיבים עולים 3 הוא שם הפרק. זה לא היה שידור חי. התוכנית שצולמה עכשיו תשודר רק במוצאי שבת, ובו עקב אחר המתרחש באולפן דרך המסך הקטן, התלוי על קיר החדר שבו המתין. מיד יקרא אל הבמה הנוצצת, שם ירגיש שאילו היה יכול לחזור בזמן אל רגע אחד בלבד, לא היה רוכש כרטיס לוטו מנצח או מסכל את פגישת הוריו של צורר היסטורי מן המניין. לא. בועז גרד היה שב ליום החמישי הזה, לשעת אחר הצהריים הזו, ומודיע להפקת שבוע קל שהוא מתנצל אבל לא ישתתף בתוכנית. כל תירוץ ראוי, רק לא להתיישב בקורסה הנוחה ומהלחשת החושים, רק לא למעוד מנטלית ולחשוף את מה שסיפר שם, בלי שהתכוון. הקהל השתתק כשהמנחה הקריא את המילים החידתיות בקולו הרם והניסה. בין הסיבים עולים 3. הפוגה דרמטית, ואז הוסיף, נצא להפסקת פרסומות קצרה. בסיומה נשוב אל הפינה שכולנו מחכים לה, והפעם מצטרף אל הפאנל הקבוע חבר חשוב ומפתיע, אני מתחייב שלא מדובר בעוד בן משפחה. אמא כמו שלי כידוע יש רק אחת. על רקע הצחוקים נופף להתראות והבטיח 2 דקות וחוזרים. מכונית מנהלים, חברת החשמל, רשת מסחר כימונאית, מותג הלבשה תחתונה, ובנק אחד אחר כך שוב נשטף האולפן בזוהר גוני זהב וארגמן. זו הייתה רק עוד תוכנית אירוח סוגה שבה לא הושגה התקדמות משמעותית זה עשרות שנים. קהל, תאורה, במה, שולחן מנחה וקורסאות אורחים, וכמובן חזרנו. אחת לגל פרסומות, אך שבוע כאן נחשבה לנס טלוויזיוני, ונותרה רלוונטית הן למדורת השבט בסלוני הבתים במוצאי השבתות, והן לשיחות הברזייה במשרדים בימי ראשון. כוחה נבע מהצלחתה לשלב כלילות וכובד ראש. מנחה צחור שיניים וגבה בלורית, שלא דבק בו בדל הטרדה או רבב אחר, ויותר מכל נוסטלגיה אך גם חדשנות, בזכות הפינה הבלעדית שבה עמד בועז להשתתף, ובלעדיה הייתה התוכנית מזופזפת אל פח ההשפעה של ההיסטוריה המשודרת. עוזר ההפקה פתח למחצה דלת החדר ותחב את ראשו פנימה. תכף הוא יזמין את הקבועים ואז אותך. כשהוא יקרא לך בשם, אקח אותך לאולפן, עדכן ונעלם כלעומת שבא. חזרנו, אמר המנחה, ועל רקע מחיאות הכפיים ובחיוך מעוקצה הכריז, מיד הצטרפו אליי חברי הפאנל שינתחו את חמשיר הנבואה השבועי שכותבת עבורנו האחת והיחידה. הוא הביט בציפייה מעלה אל מסך הענק התלוי באולפן שהבהב וריצד עד שהתייצבה במרכזו דמות פלטינה ארוכת שיער ועצמות לחיים. מה שלומך? שאל את בת שיחו. נהדר, התמוגגה על רקע מחיאות הכפיים, וקולה המוכר כל כך לבועז היה דבש פרחי הדרים חשמליים, ולא ניכר בה כל מאמץ רק להיראות או להישמע אנושית. לפני שאזמין את השאר, האם תוכלי להקריא לנו את הנבואה החדשה? כמו תמיד לפני הפרסומות בחרתי שורה אחת מתוכה. בין הסיבים עולים 3. נפלא ומסקרן כהרגלך. אבל הרי כדאי לקרוא את כל 5, לא? כדאי מאוד הסכימה, ולאחר קחקוך מדויק ומתוזמן, דקלמה את חמשירה. מישור הזמן אינו מישור, צבאיו אינם לבן שחור. בין הסיבים עולים 3, שמרו נפשם בבקשה, תפקיד להם לחזור. ישראל! הורה המנחה למערכת הבינה המלאכותית, ה-AI של המדינה. איזו השירה לא שמחה בחלקתה, ענתה על רקע מחיאות הכפיים המתעצמות. בועז כבר נחשף לחמשיר במהלך שבוע העבודה במשרד, ומשום שהעריך נכונה כי תורו עומד להגיע, התמתח והחל לצעוד בחדר ההמתנה מצידו האחד אל האחר. וכעת אני מתכבד להזמין את שדר הספורט המיתולוגי אלי אחיטוב, הבימאית המוערכת דליה אשת, היועץ הפרלמנטרי החד דור אלרון, וכמובן האחת והיחידה, אמא שלי. כמו בכל שבוע תפסו 4 חברי הפאנל את מקומם והתיישבו על קורסאות הארגמן בחצי מעגל מול המנחה. אך הפעם שלא כתמיד נותרה קורסה אחת נוספת ריקה. הפתעה שעליה הכריז מיד בועז גרנד. דלת חדר ההמתנה נפתחה לרווחה כמובטח, ובועז ניסה להתרכז בעומד לבוא ולהתעלם מהדמיון בין המסדרון שבו צעד לאולפן אחרי עוזר ההפקה, ובין מנהרה ארוכה וצרה שבסופה נובע אור לבן ובוהק. סוף ציטוט.
שלום, ערב טוב לך יואב אבני. ערב טוב, ציפי. בועז, בספר שלך מוזמן לשיחת פיטורים. הוא מושלח החוצה לעת ערב אל שיממת אזור התעשייה, ושם הוא נתקל בשלישייה, שוטרת שאיבדה את הזיכרון שלה בשנות ה-80, גנדרן צרפתי מהמאה ה-19, ורועה צאן תנכי. מה מסמל את כל אחת מהדמויות האלה שבועז פוגש? בהתחלה בועז בטוח שהוא נקלע בכלל לצילומי פרסומת. הוא מאמר על ביטוח בריאות או חיים, כי רועה הצאן רגזן, פצוע, אחרי זה מתברר שהוא נלחם בגוליית עוד לפני שזה היה באופנה. אבל מנגד הוא זוכר את מה שאת הקראת יפה, שישראל דיברה בתוכנית על 3, אמרה שיש להם תפקיד, אמרה שצריך לשמור נפשם, ולמרות שבועז מודאג מאוד מהעתיד, אין לו עבודה, הזוגיות שלו מקרטעת, הוא מתחיל להיות סקרן מההווה. למה 3 האלה הגיעו לכאן ועכשיו ואליו, ואולי גם לא יש תפקיד בכל זה, והאם גם הוא צריך לשמור את נפשו, והוא לא יכול להשאיר אותם שם. הוא לוקח אותם איתו הביתה, ומרגע הזה הסיפורים שלהם משתלבים. ולמרות שלכל אחד מהם יש סיפור אחר לחלוטין, הגיעו מזמנים שונים ומרקע שונה, הם לא כך מבינים למה הם הגיעו, וכל הסיפורים האלה משתלבים. זה סיפור שבעצם מתרחש בהווה ומכוון את הגיבורים שלו אל הזמן ואל המקום הנכון להם. אמרנו, בועז חי בעידן ה-AI, השוטרת איבדה את הזיכרון שלה בשנות ה-80, הגנדרן הצרפתי הוא מהמאה ה-19, ורועה הצאן הוא מתקופת המקרא. במעשה הזמן הוא גם אחד הגיבורים של הספר. הזמן הוא באמת אחד מגיבורי הספר, אבל לא כל זמן, אלא זמן הווה. הזכרתי שהספר בעצם סוחף את הגיבורים שלו לעכשיו. למרות שיש בו מספר זמנים, ואולי בגלל זה, הספר בעיניי הוא שיר הלל להווה. והוא מתעסק בזמן באופן שבו אני תופס אותו. ואני מדבר על ההווה האישי, על המשאב הכי יקר של כל אחד מאיתנו. ולכאורה זו טענה מאוד מובנת. ברור, זמן זה כל מה שיש וכולי, אבל זה לא. וזה גם מה שהוביל אותי לכתוב את הספר ברובד העמוק יותר מהעלילה עצמה, למרות שבראש ובראשונה אני תמיד רוצה לספר סיפור. קודם כל העלילה ואחר כך אקסטרה, לא איזשהו כתיבה מתוך מניפסט. מה שאני מזכיר בתודות זה משל מאוד יפה וקצר של דיוויד פוסטר וואלאס מהספר שלו אלו הם מים. והוא מספר על דג זקן שפוגש 2 דגים צעירים, מברך אותם לשלום ושואל איך המים היום? והצעירים מסתכלים אחד על השני ועליו ומשתוממים ושואלים מה זה מים? ואני מרגיש וחושב, לא מאתמול אלא כבר הרבה זמן, שרבים מאיתנו משולים לדגים האלה, הצעירים דווקא. אנחנו לא שמים לב לזמן, אנחנו שוחים בו ומקלים בו גם ראש וגם לב, אנחנו לא מבינים שהרגע הקיים הזה שבו אנחנו שוחים באותם מים הוא הרגע היחיד, וזה ההווה. וכשאתה כן מכיר בזה, כשאתה כן מדגיש את ההווה ומעניק לו תשומת לב, אתה בעצם מעניק תשומת לב לקיום שלך, לחיים. וכשאתה לא עושה את זה, וזה הקשר למה זה למשל, אתה משול בעיניי למאבד זיכרון. דג שלא יודע מה זה מים, או אדם שלא מכיר בזמן או חושב עליו, הוא בעצם מאבד את הזיכרון הכי יקר שיש. כדי להמחיש עוד יותר שהזמן הוא אחד הגיבורים של הספר, אני אצטט את המוטו שלך בתחילת הספר, זה ציטוט מתוך המשורר המצוין ישראל אלירז, מנוחתו עדן, האם סדר הדברים הוא גם טבע הדברים. ואני רוצה לשאול אותך, יואב, גם לך וגם לבועז, הגיבור שלך, יש רקע בהייטק. מה עוד ממך נמצא בתוך בועז? הרקע בהייטק הוא הלפני, גם שלי וגם של בועז. זאת אומרת, למרות שאני עדיין שם, בהרבה מובנים זה לא מרכז הכובד. מה שמשותף לי ולבועז הוא ההבנה של הזמן, של ההווה. לשמחתי אני הקדמתי את בועז בזה, ועזרתי לו להגיע לאותן מסקנות. הוא מבין, בשלב מאוד מוקדם הוא מבקש מישראל שתסכם ל3 את תקציר האירועים האחרונים, מתקופת המקרא, דרך המאה ה-19 שלוסיאן מגיע ממנה, ועד שנות ה-80 ועד זמננו אנו. והוא בטוח שהם יהיו מאוד מאוד שמחים ומאושרים שהם יתקדמו במרכאות.
הוא בטוח שיתיר ייהנה מהמודרניזם, וזה כיף שיש לו חשמל, ולוסיאן יעריך את העובדה שהוא יכול לקבל אנטיביוטיקה ולא לקרוס בפריז הקרה והביובית אולי, ומזי בכלל תרגיש הקלה שאין יותר קריות כתפיים ותסרוקות. אבל כשישראל מספרת להם מה קרה, בדיוק עד הרגע הזה, הם מזועזעים, הם מבועטים, הוא מסתכל להם על הפנים והוא מבין לפתע שהאנושות לא בכך מתקדמת, היא לא לומדת, הוא מדמה את זה בגלל שהוא נטוע מאוד בהייטק, היא לא איזושהי מתכנת שפותר את הבאגים של העבר, והאנושות לא מתקדמת לשום מקום, היא קנטרנית, היא לעומתית, היא נקמנית, ומתוך זה לאט לאט הוא מבין שאי אפשר לסמוך גם על כוחות חיצוניים בקשר לזמן. אתה לא יכול לתת את המשאב היקר הזה, להפקיד אותו בידיה של המציאות החיצונית הגדולה, המבוזרת הזאת, שאין לך השפעה עליה. וגם אני הבנתי את זה, ולכן הדחיפה הזאת אל ההווה. זאת אומרת, למרות שכל אחד מהשלושה הגיע מזמן אחר, בסופו של דבר הזמן המתאים להם הוא ההווה. ושם הם נמצאים. וגם בועז עושה מהלך דומה, למרות שהוא נטוע בזמננו, גם הוא מגיע להווה. הוא לא היה בהווה בתחילת הפרק הראשון. וכמובן חשוב לציין, בועז הוא דמות מקראית מתקופת השופטים, הוא נשוי לרות המואביה, והוא סבא רבא של דוד המלך. הוא איש רגיש שגומל חסדים. זה בלי ספק לא מקרה שבחרת לקרוא לגיבור שלך בועז. כן, נכון. אם אני חושב שאני זוכר, אני מקווה שכן, בדיוק לדעתי, מזי אומרת לו שהוא כמו הדבק שמחבר בין הדברים, אבל הוא לא דביק בעצמו. וזה בועז. עם הזמן, זאת אומרת, לאט לאט, כשהוא מתפתח. ואני אוהב את הדמות שלו. היא באמת כזאת, היא מאפשרת לכל שערות הספר, שלושת הדמויות האלה והעלילה שהופכת ליותר ויותר סוערת. בועז, בגלל שהוא הייטקיסט, הוא מדמה את החיים לתרשים זרימה, ועם הזמן תרשים הזרימה הזה הופך להיות סוער, כמו רפטינג על הנהר. זה הופך להיות מזרזיף איטי לאשד ממש רציני וסוער. אז הוא הדמות המצוינת להחזיק את כל הדבר הזה בלי להוסיף רעש. תודה רבה לך, יואב אבני. שעוני נוכחות הוא הספר, הוא הופיע בהוצאת כתר. תודה רבה, שבת שלום. תודה רבה, ציפי.